תראו, אתם ממש לא מכירים אותי, אבל חשוב לי שתדעו שלמרות מה שקרה, אצלי משפחה זה ערך עליון. הכי חשוב שיש. תראו, אשתי ואני, אנחנו נשואים כבר 9 שנים. באושר, באמת באושר. יש לנו 2 ילדים, תלוי. אבל השנה, דווקא בחגים, שיקרתי לה. פעם הראשונה. אבל הייתי חייב, לא הייתה לי ברירה. אם הייתה מגלה שקיבלתי מהעבודה מתנה לחג, כרטיס דרים קארד, אז הג'ינס הזה, מאמריקן איגל, שכל כך רציתי, היה הופך למארז מפנק של אלין בניחוח ואלין פצ'ולי. מה זה פצ'ולי? הייתי חייב לשקר לה. הייתי חייב. זה לא נעים, אבל זה שווה את זה. בקשו בעבודה את המתנה המושלמת לחג. כרטיס דרים קארד. כל המותגים בכרטיס אחד.